ואנחנו עוברים במעבר חד, יש לנו אורחת מאוד מיוחדת על הקו כרגע. האירוע המרכזי של הקיץ של שנה שעברה היה ללא ספק מחאת האוהלים, מחאה שרמדה בראשה בחורה אמביציוזית, שלצערנו גם ספגה במהלכה לא מעט אש. כיום, לאחר שנה היא יוצאת בתנועה חדשה, בתקווה להחזיר את המחאה לרחובות. בוקר טוב לדפני ליף. בוקר אור. דפני, מה שלומך? אתה קודם. אני קודם. שלומי טוב. כן? כן, ואנחנו שמחים לשמוע שאת חוזרת לעניינים. בואי באמת נתחיל בפרטים לגבי התנועה החדשה, ההפגנה היום בערב, הפגנת כבוד האזרח. זהו, אז קוראים לזה הפגנת כבוד האזרח ועם סיבה. אוקיי. וזה קשור גם לעניין הבחירות, זה קשור לעליית המחירים, זה קשור לתחושה הבלתי רגילה שמזלזלים בציבור, מזלזלים בנו, מזלזלים בנו בתקופה הרבה יותר ארוכה מאשר השנה ומשהו האלה. ההתעוררות ההמונית פשוט פקחה את העיניים והאוזניים באופן הרבה יותר חד, אני חושבת להרבה מאוד אנשים שנמצאים במדינה הזו. ההפגנה היום נעשית בשיתוף של מעמד ביניים ומעמד מוחלש. יש שתי צעדות שיוצאות, אחת מכיכר הבימה ואחת מגן התקווה בתל אביב, בשבע בערב. כן. 7:30 מתחילים לצעוד, נפגשים לעצרת מחאה בנקודת אמצע בין שני המקומים האלה, שזה צומת המסגר, יצחק שדה, מול ביטוח לאומי. אוקיי, מה דרך אגב הצעדים שאת מתכוונת לנקוט הפעם, אולי בשונה מהמחאה הקודמת, כי המחאה הקודמת הייתה מאוד מאוד יפה, וראינו תמיכה מאוד רחבה של הציבור, לפחות בתקופות מסוימות שלה, אבל את השינוי היא לא כל כך הצליחה להביא, לצערנו. תראה, אני חושבת הספונטניות והכאוס שהיה שנה שעברה היה חלק מהקסם של זה, וחלק מהסיבה שאנשים התחברו לזה. בגלל שזה הרגיש לא עשוי עד הסוף, וזה הרגיש אמיתי ומהבטן. נכון. ואני חושבת שיש פה בעיה מאוד גדולה שאתה יודע, יש פה איזה עניין שאנשים ישר אומרים, רגע, מה יוצא לו מזה? מה יוצא לה מזה, כן? בוודאי. אז כמעט כל דבר שקורה במדינה. אז העובדה שזה הגיע מהבטן, הקל על אנשים להצטרף, כי הם ראו את עצמם שם, נראה לי. אני יודעת שככה אני הייתי מרגישה, וככה אני הרגשתי גם. זאת אומרת, אבל מצד שני אומרים שמעין השרה רואים הכי פחות. אז, אבל אני באופן אישי עומדת כבר יותר מ7 חודשים על הקמה של תנועה חברתית, אני היום מכריז עליה, על השם של התנועה בהפגנה, אבל חשוב מכך, זה מה הדבר הראשון שבעצם ההפגנה הזאת באה לעשות, אין בעיה, הוצאתם אותנו לבחירות, מעולה. הגיע הזמן שהאזרחים יעשו קמפיין, מסע הבחירות של הציבור. אבל האם לדעתך... לשים את החברתי-כלכלי במרכז. דפני, האם לדעתך אבל... לא יהיה של סלוגנים. האם אבל לדעתך התחלה של תהליך מחאתי בימים של פיזור כנסת, כשאין מי שבעצם לוקח החלטות, אין תקציב, אין בעצם שום דבר, המדינה בסוג של נתק כזה, האם זה ה... קודם כל, זה בדיוק אחת הסיבות שצריך לבוא ולהחזיר את השיח החברתי-כלכלי למרכז. אם כולם רוצים עכשיו לרוץ לכנסת, רוצים להיבחר, אנחנו צריכים להזכיר להם שיום הבחירות הוא לא יום הנבחר, הוא יום הבוחר. הם צריכים להיאבק על הקולות שלנו. הזלזול שיש במערכות הבחירות במדינה הזאת במשך שנים ארוכות, שאתה יודע, משתמשים כאן במילה כפרה, גם במילה רווחה, פה במילה חזק, שם במילה לאומית, פה במילה זה. אלוהים ישמור, למה כל מפלגה מנחסת לעצמה בסך הכל מילים מהשפה העברית? כן. מה זה הדבר הזה? אנחנו בתור ציבור צריכים לשאול שאלות קשות. מישהו צריך לעשות עבודה מאוד מאוד קשה, של במהלך שכל האנשים האלה מנסים למכור לנו את עצמם, ולהפוך את זה לתחרות פופולריות, לעשות בדיקה על כל המפלגות, ימין, שמאל, מרכז, קיצוני, לא קיצוני, באופן גורף, על כל הקשת, לבדוק מה הם עשו בקדנציה הזאת, מה כל ח"כ וח"כ עשה, איפה, כמה זמן הם ישבו במליאה, איך הם הצביעו על נושאים חברתיים כלכליים, מה הבטיחו לנו כל המפלגות האלה בקדנציה הקודמת ומה הם יישמו בפועל, כל הדברים האלה ומהי תוכנית העבודה שלהם האמיתית בשטח, מה יהיו העובדות בשטח, לא הבטחות ריקות, לא עננים ריקים, דפני. אלא מה בתכלס הם רוצים לעשות. דפני, ברמה אישית, היו לא מעט ניסיונות לחפש עלייך פרטים לא רלוונטיים ולהתנגח בך. אתם שמעתם אגב שניר חפץ, היה איזה פרסום הזה, וגם הייתי בהלם שהוא שכר צוות שינסה לחפור עליי. תשמעי, אז פה היינו שמחים להתייחסות שלך בדבר. בדיוק, היינו שמחים באמת לשמוע. זה בעצם הבמה שלך, לומר זו דברים. הבמה, נכון. תשמעו, אני חייבת להגיד שאני בייחוד הרגשתי מאוד, מאוד,
אני חושבת שכאזרחי במדינה הזאת שבאמת יצא בתום לב במטרה להיאבק על המקום הזה, אני ישראלית בכל רמ"ח איבריי, ואם הייתי לפני כן ישראלית אז עכשיו על אחת כמה וכמה, כי התאהבתי מחדש במקום הזה, ובמקום הזה אני מדברת יותר מכל על האנשים כאן. אני רוצה לחיות כאן, ולראות איך מצד אחד מחליקים לאנשים שאת האות קלון שלהם, ואת התיקים עליהם, ואת החקירות עליהם, שיש להם התחייבות לציבור בוחרים, ומצד שני מנסים לתפור לי כל מיני תיקים שלא קשורים אליי, להפוך אותי לאיזה אנרכיסטית, מכורה להפגנות, כל מיני כאלה. בוא, אני מקפיאה את הקריירה שלי כבר שנה ומשהו. יש לי מקצוע, למדתי קולנוע, אני עורכת וידאו. כאילו, אז אני חייבת להגיד שזה מאוד מטריד בעיניי. אבל יותר מטריד מזה, זה העובדה שוב, הסיסמאות הקצרות והכותרות עיתונים הכתובות האלה, זה סוג של brainwashing, זאת אומרת, במקום להתמקד בנושא, מתמקדים בי. זאת אומרת, המחאה השנה שעברה הפכה להיות גדולה בגלל כל בן אדם ובן אדם שיצא לרחוב. נכון, ואני יכול לומר מכאן שגם אני הייתי במחאה של שנה שעברה, אם זה במעלים, אם זה בחיבור בין מעלים. אני כן יכול להגיד שהעבודה עדיין נעשית, שום דבר לא נגמר ואנשים עדיין נפגשים. דפני ליף, אני קודם כל רוצה להגיד לך המון תודות שאת עלית לשידור לתת לנו את הפרטים, אז היום כאמור ב7 בערב. והמון הצלחה, זה הכי חשוב. אני מקווה, תראה, ההצלחה תלויה בסופו של דבר ברצון של אנשים להגיע, ובכל מקרה זה עוד יום, זה לא הפגנת השיא, זה צריכה להיות כאן יריית פתיחה של ציבור שאומר, יום הבוחר הוא יום הבוחר, והגיע הזמן שתכבדו אותנו. ואת העבודה המלוכלכת ביותר צריכות לעשות הידיים הנקיות ביותר, ולכן אנחנו מחזקים אותך מכאן, מהאולפן. תודה רבה. בתקווה שבאמת אנחנו נראה סוף סוף שינוי מיוחל. דפני ליף, שיהיה לך בוקר טוב ובהמון בהצלחה. גם לכם. תודה רבה. ביי.